שלום וברוכים הבאים לשיעור ראשון אצלנו במכון לאומנות הפיתוי הקוזאקי. עכשיו בואו נדמיין סיטואציה. שישי בערב, אתם כולכם לבושים יפה, שמתם ג'ל בשיער, לבשתם פרווה של דוף. מה אתם הולכים לעשות? נכון, אתם הולכים לעשות פוגרום בעיר היהודית. מה אתם מחפשים שם? נכון, לפגוש יהודיות. מה שנקרא אצלנו גים. בואו נשמע אתכם אומרים את זה. גים. יפה. את פה שאלות? יפה. עכשיו, בגים עם יהודיות יש שלבים. יש השלב הראשון שזה KC, זה kiss close, שזה לסגור נשיקה. יש MC, זה make up close, לסגור מזמוז. והשלב הבא הוא כמובן ה-RC, שזה rape close, לסגור אונס. עכשיו, אנחנו כמובן לא פונים רק לבחורה אחת, אלא עושים מה שנקרא set. זה אומר שאנחנו מנסים כל מיני בחורות, מה שאנחנו מצליחים לאנוס, סבבה, מה שלא, חלה. לא צריך לאנוס בכוח. עכשיו אני רוצה להזמין לכאן בבקשה את חנה ל... תרגע שמה. חנה ל... היא תהיה היהודייה שלנו לצורך הסימולציה, ועכשיו אני רוצה גם להתנדב מחכיתה. בוא אתה, כאן, בוא. בבקשה, תציג את עצמך. ולד. ולד, שלום ולד. בוא נעמיד פנים שאתה הולך לך לתומך ברחוב, באיזה שטטל, אחרי ששרפת בית כנסת, פתאום אתה רואה את חנה לה יפהפייה יחסית ליהודיה. איך אתה מתחיל איתה? לא, לא, זה לא טוב, זה לא טוב, לא, פלט, לא, אנחנו עדיין לא אונסים אותה. קודם צריך כמובן לגשת אליה, לפתח שיחה. בוא תראה לי, פלט, איך אתה פותח שיחה עם חנלי. שלום, אני פלט. מה שעה? 8:30. אוקיי, תודה. זה לא היה טוב. מי יודע מה היה חסר פה? הוא לא אנס אותה. לא. מה שהיה חסר פה זה איזה הוק שישאיר אותה בשיחה. הוק? כן. אני אדגים. שלום, אני סטס. את נראית לי בחורה חכמה. מה חשוב יותר בעינייך? סקס או אהבה? שימו לב, אני כבר מפנה את השיחה לכיוונים של מיניות. מי יודע מה השלב הבא? אתה אונס אותה! קרוב, אבל לא. השלב הבא הוא מה שנקרא אצלנו נג. בואו תגידו. נג! יפה. נג זה איזושהי אמירה או משפט שנועד לעקוץ את האישה בשובבות. אני אדגים. תגידי. שמת לב שאת הולכת קצת כמו ברווס? או אפשרות נוספת. אני הולך לאנוס ולרצוח את כל המשפחה שלך, יהודיה מטנפת. בשלב הזה כבר ירד לה קצת הביטחון, והיא מסוקרנת. נכון, חנה, איך את מרגישה? ירד לי קצת הביטחון, אני מסוקרנת. יפה. ולד, האם אתה יודע מה השלב הבא? לא להתבייש, אין תשובות לא נכונות. עכשיו את נס אותה. יפה! עכשיו אתה אונס אותה. תנוס, ת... אך, צלצול! אך, טוב, נגמר לנו הזמן, אני מצטער, זה מה שהספקנו להיום. אל תשכחו לתרגל את מה שלימדתי אתכם, אני אבחן אתכם בשיעור כבאי, חנלה. לא, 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 את נשארת פה. שמת לב שאת הולכת קצת כמו ברווץ?